שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמתק, אני שמוליק והפעם אני אעזור לכם לפתור את הבעיה שלפעמים אנשים שיש להם את השואב הרובוטי מסוג רובורוק נתקלים בה, וזה בעצם שגיאה שאומרת שעמדת הריקון תקועה. מה זה אומר? זה אומר שהשואב לא מצליח לרוקן את הפסולת שיש בה בתוך המיכל שלו באופן אוטומטי אל תוך השקית שנמצאת בעמדה. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לעקוב אחרי המסלול שעובר את הפסולת ממיכל הפסולת אל תוך השקית, ואני אסביר לכם בסרטון הזה איך עושים את זה ואיך עוקבים אחרי המסלול. אז לי לצורך ההדגמה יש את ה-S8 פרו אולטרה, ניתקתי את המגע שלו, ובעצם השואב הרובוטי מרוקן את הפסולת דרך החלק החלול שיש באמצע המגש, יש שם פתח בצד ימין, ואז כל הפסולת עוברת דרך הפתח הזה אל איפה שהאצבע השנייה שלי נמצאת בצד ימין. אז אתם קודם כל מוודאים ששם לא תקוע שום דבר במעבר הזה. איך? תעבירו פשוט חוט ברזל או סוג של חוטר מסוים כדי לראות ששום דבר לא תקוע. משם, מהמגש, הכל עובר אל תוך העמדה, דרך החור שנמצא למטה בצד ימין. אותו דבר ואותה פעולה, תסתכלו למטה עם פנס או משהו כזה, תראו ששום דבר לא תקוע, גוש שיער, חלקיקי אבק או משהו כזה, נסו להעביר סוג של חוט ברזל בפנים, ובעצם הצינור הזה משם עובר אל תוך שקית האשפה. אז ננתק את שקית האשפה, ובעצם בואו נראה את הפתח השני של הצינור הזה, הוא נמצא כאן מאחורי המכסה הקפיצי הזה, אז נדחוף את המכסה למטה עם האצבע, כמו שאמרתי הוא קפיצי אז תתפסו אותו למטה, ובעצם תעבירו גם כאן סוג של חוט ברזל או חוטר מסוים שמוביל מלמעלה אל החלק התחתון למטה. אז אחרי שעברנו על המסלול של הצינור של ריקון הפסולת וראינו שהכל נקי והכל בסדר שם בפנים, אם עדיין מופיעה לכם השגיאה הזו, אז הסתימה נמצאת או בתוך שקית הפסולת, אז תפתחו את השקית, תבדקו שאין שם גוש גדול או משהו שמפריע בכניסה, יכול להיות שהשקית בכלל מלאה וצריכים להחליף, ואם השקית בסדר גמור והכל תקין, תעברו למיכל הפסולת של השואב הרובוטי, תראו שהוא לא מלא, שהוא לא נתקע, לפעמים מצטבר שם המון שיער ואבק, ואז בפעם אחת העמדה לא מצליחה לשאוב את כל הפסולת החוצה, אז רוקנו אותו באופן ידני, ולאחר מכן תקפידו לבחור באפליקציה ריקון פסולת אוטומטי כל פעם שהשואב חוזר לעמדה. עדכנו אותי כאן למטה בתגובות אם זה עזר לכם, ושיהיה לכם בהצלחה.